שלום לכם, אולפן וואלה ניוז. משבר הדיור בישראל משתולל מזה כעשור, אולם בניגוד לתדמית הקבלן העשיר, ענף הקבלנות המקומי נמצא בשנים האחרונות במשבר חריף מתמשך. רק לאחרונה קרסו שורה של חברות קבלניות, חלקן מוכרות וותיקות בשוק. נמצאים איתנו היום באולפן עורך הדין דודו ג'ואן, ראש מחלקת הנדל"ן ושותף במשרד עורכי הדין ויינרוט, ועמוס דבוש, סמנכ"ל השיווק של חברת יודחי דימרי, אחת החברות הגדולות בשוק. שלום לשניכם. אהלן. נתחיל איתך, עורך הדין ג'ואן. בעצם אנחנו מדברים על שורה של חברות שקרסו, חלקן כאמור מאוד מוכרות, צדי קלנדאו, אחים מולר, טל חיות, כל מיני חברות שהיו פה... דימרי. שהיו, לא, קרסו, שהיו מאוד מאוד מוכרות. רק לאחרונה גם האחים שגאוי ואורתם שר. יש לנו בעיה עם חברות שלא התנהלו נכון, או באמת מדובר בבעיה רוחבית בענף? טוב, כמו שאמרת, באמת ציינת את השמות, יש פה, אנחנו רואים בשנה, שנה וחצי האחרונות, קריסה אחת אחרי השנייה של חברות גדולות כמו, כמו דורי, כמו אורתם, כמו תנוס, צדי קלנדאו ואחרים. בסופו של דבר העובדות מדברות בעד עצמן. והעובדות הן שאנחנו רואים שיש קושי בענף הביצוע. הענף הזה הוא כנראה ענף ש... לא כנראה, הענף הזה הוא פשוט ענף שהרווחיות בו, מתח הרווחים פה הוא מאוד מאוד מצומצם. וכל תנודה קלה גורמת לפרויקטים בסופו של דבר להיות הפסדיים. ובשורה התחתונה יש היום פחות חברות שמתחרות בתחום הביצוע. הדבר הזה הוביל ומוביל בסופו של דבר לעלייה של מחירי הביצוע. אנחנו רואים את זה היום בפרויקטים שמקבלים הצעות לביצוע של פרויקטים, ורואים פשוט עלייה מתמדת במחירי הביצוע בחצי שנה האחרונה. המחירים של הביצוע עולים, אבל הרווחים של החברות הקבלניות בעצם, אתה אומר, הולכים ונשחקים. זאת אומרת, על איזה אחוזים אנחנו מדברים, פחות או יותר? בסופו של דבר, צריך להבין, גם אם לוקחים איזשהו רווח תיאורטי של 10% ברווח הקבלני, בסופו של יום, הרווח הגולמי הוא הרבה יותר נמוך. בסופו של דבר נשארים עם רווחים של 5%, 3%. לפעמים זה רק כדי להתגלגל ולשלם את התקורות של יש אותם. יש גם פרויקטים הפסדיים, צריך גם, לומר. יש גם, סתם, גם פרויקטים הפסדיים. אותם בעצמם, אותם דיווחו בבקשה שהם הגישו על מספר פרויקטים בעייתיים, שבהם הם כנראה נקלעו לאיזושהי סיטואציה שהפרויקט היה פרויקט הפסדי, וזה תרם חלק לנושא של הקריסה שלהם, או לבעייתיות שבה הם נמצאים היום. ובסופו של דבר, כל הדבר הזה מתגלגל על הצרכן הסופי. צריך להבין שגם הבנקים היום רואים את התחום של הביצוע כענף בסיכון, ומן הסתם גם, גם את המחירים יקר יותר את האשראי שהם מעניקים. והאשראי נמצא כאמור במגבלה מסוימת, והוא כבר... נכון, גם ככה האשראי... רגיע למכסה שלו בעצם. נכון, גם ככה אנחנו מדברים על איזושהי מגבלה ענפית, שחלק גדול מהבנקים נמצאים באיזושהי מגבלה ענפית, שהם לא יכולים לתת יותר כסף לאשראי לתחום הנדל"ן, ולכן הם גם מייקרים את האשראי לחברות הביצוע, או נותנים להם פחות אשראי. כל הגלגל הזה בסופו של דבר מביא את החברות ביצוע, כדי לא להיות בסיכון, הן חייבות לעלות מחירים, כדי לא למצוא את עצמם במצב שהן גם כן מתגלגלות לקריסה. וצריך גם לזכור, מאחורי כל אלה יש גם קבלני משנה וספקים, שגם הם... נגיע גם אליהם בהמשך? וגם הם לוקחים עוד את הבאפר הזה, שהם חייבים לעלות טיפה את מחירי הביצוע, כדי לא למצוא את עצמם באותה סיטואציה שהחברות שדיברנו עליהן בשנה וחצי האחרונות, דורי, שגראוי וכן הלאה, כל אלה לא למצוא את עצמם בסיטואציה הזו. ברור. עמוס, אני אשמח באמת להשתמש בדברים שאמר פה עורך הדין ג'ואן. בעצם הוא אומר, יש פה איזשהו מעגל ידוע מראש, הנתונים מדברים בעד עצמם. אז בעצם חברה כמו אורתם שר, שבנתה למעלה מ-10,000 יחידות דיור קורסת, השוק לא מופתע מזה, זאת אומרת, אין איזה הרמת גבה, ואומרים, וואו, איך קרה דבר כזה? זה משהו שבעצם היה צפוי, היה עניין של זמן? תראי, אנחנו לא מופתעים מכלום. אני חושב שמי שצריך לפקוח את עיניו טוב מאוד ולהביט סביב ולראות מה קורה, זה קודם כל צמרת משרד האוצר, ובראשם שר האוצר וראש מטה הדיור שלו, שצריכים להבין שהסיטואציה שבה הענף הזה מצוי, ואנחנו מרוטטים על כך כבר לא מעט זמן, היא מאוד בעייתית. עכשיו, כנראה שיש הרבה מאוד אנשים שמעדיפים לטמון את ראשם בחול ולא להתעסק באמת בבעיות האמיתיות של ענף הבנייה, ולכן הסיטואציות האלה מגיעות, אי אפשר לברוח מהם. עלויות הביצוע עלו בשנים האחרונות בצורה חדה מאוד, עלויות תשומות הכוח אדם עלו בצורה משמעותית מאוד, וזה מכביד מאוד על חברות הביצוע. בפרט שאין כוח אדם טוב, מקצועי וראוי מבחינת עובדים זרים. ואנחנו יודעים שהממשלה מבטיחה לספק לענף הזה עובדים, אבל לא עושה את זה. עוד לא ראיתי דירה אחת שנבנתה, לא רק במדינת ישראל, בכל מקום אחר בעולם, שנבנתה מהבטחות. בסוף דירה בונים אותה עובדים. יש מנופים, יש עובדים, יש מנהלים, יש מנהלי עבודה. רצפים, טייחים, תפסנים, הם בונים את הבניין. הבניין לא נבנה מהבטחות. בעיקרון שימשיכו להבטיח ולספר סיפורים, ככה גם נראה
דירות באוויר. בסוף אנשים צריכים לגור בדירות, וצריך מי שיבנה את הדירות האלה. אולי ממך נחכה לכל החברות האלה מסין שיבנו אותם. אז אני רוצה איזו שאלת המשך בעניין הזה. קורסת חברה כזו, חברה מאוד מאוד גדולה, היא משאירה, לפחות לפי הבקשה שהגישה לבית המשפט, חובות של כמיליארד שקלים לספקים, לקבלני משנה, מחזיקי אג"ח גם, זה עניין אחר. מה בעצם דבר כזה עושה לשוק הנדל"ן? קודם כל, צריך להתייחס לכל רובד בנפרד. קודם כל, רוכשי דירות. שהמסירה של הדירה תתעכב להם בצורה משמעותית עד שימצאו קבלן אחר והבנק ישלים את הפרויקט. כיוון שיש להם ערבויות מכר, אז אמנם הם יקבלו את הדירה בסוף, אז ייקח קצת יותר זמן. וליבי ליבי על חלק מהספקים וקבלני המשנה שיצטרכו להמתין בתור ברשימת הנושים כדי לראות אם הם יקבלו את חלקם. וצריך לזכור שספקים קטנים זה יכול להיות אפילו מכת מוות עבורם בעניין של קיום. אתה צופה שתהיה פה פגיעה בעוד מעגל של השוק הזה. תמיד יש פגיעה. עכשיו, ענף הנדלן, בניגוד לענפים אחרים, הוא ענף מאוד מורכב. בבניין יש הרבה מאוד מערכות. זה אינסטלציה, זה חשמל, זה אבן, זה בטון, זה מנופים, זה מעליות, זה הרבה מאוד גלגלים ומעגלים סביב אותו פרויקט, כל פרויקט, זה לא משנה איזה, כך שמן הסתם יהיו פה עוד נפגעים. אוקיי, אני חוזרת אליך. בעצם בשנתיים האחרונות, שנה וחצי האחרונות, הממשלה שמה את כל הביצים שלה בסל אחד, קוראים לזה מחיר למשתכן. לכאורה, זה אמור היה לתת הרבה יותר כוח לקבלנים. זאת אומרת, יש להם פה משהו שהוא איזשהו נוסחה שנותנת להם יותר יתרון על פני יזמים. אבל אתה, עד כמה שאני מבינה, לא חושב שזה מה שיציל את השוק הזה, אולי אפילו להפך. בסופו של דבר, כל עניין של איזשהו מינון, מה לפחות האסטרטגיה של הממשלה היום, היא לשים את כל הביצים, כמו שאמרנו, בסל אחד, וזה יצר איזשהו עיוות שוק. יצר איזשהו עיוות שוק, קודם כל במובן הזה שאין קרקעות זמינות ליזמים ולקבלנים שרוצים ללכת בדרך שלא מחיר למשתכן, ובעצם מי שמחזיק היום בקרקעות זמינות לבנייה, המחיר של הקרקע הזו יתייקר. צד שני, בתחום של המחיר למשתכן, מה שכן ניגשו חברות, אז לא כל החברות שניגשו, הן אפילו ברמה של אורתם, אלא חברות הרבה יותר קטנות. צריך לומר, לפעמים חברות שאפילו אין להן איזה רקורד מינורי בבנייה. אין איזשהם דרישות סף היום במכרזים של מחיר למשתכן, לגבי הרקורד או האלימות או העון העצמי שאתה צריך שיחזיק, להחזיק, חוץ מאשר ערבויות שהן בדרך כלל לא בסכומים משמעותיים, גם לא במקרה הזה של אותם, אז כל הערבויות הן לא בסכומים כאלה משמעותיים שהם יכולים להבטיח את קיום הפרויקט והשלמתו. וזה מאפשר לכל מיני קבלנים יחסית קטנים, קבלני ביצוע קטנים להתמודד. והשאלה איך הם יסיימו את הפרויקטים האלה. השאלה אם אתה חושב שהמהלך הזה בכלל יסייע באיזשהו אופן לחברות הקבלניות, או שהוא חולק את השוק באיזשהו... בסופו של יום אנחנו רואים את התוצאות. אנחנו לא רואים שזה מוביל היום לאיזושהי תוצאה של פריצת דרך. זה מכניס לתוך הציבור של הרוכשים, אנשים שאולי בכלל לא התכוונו בכלל לרכוש דירה, אבל היום עם כביכול אפשרות לרכוש דירה במחיר זול לבעלי... לזכאים, אז הם בכלל נכנסים לשוק, והם בכלל לא היו אמורים להיות חלק מהביקוש. זה יצר ביקושים מצד אחד. מצד שני, גם... זה הגביר ביקושים בעצם. הגביר ביקושים במקום מסוים. מצד שני, אנחנו רואים את העלייה של מחירי הביצוע. בסוף, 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 זה איזשהו כלים שלובים, דיברנו, איזשהו סוג של כלים שלובים, שבסופו של דבר אנחנו רואים שזה לא מצליח להביא לפריצת דרך. זה לא דרך. מביא לפריצת הדרך המקווה. עמוס, אני אשמח לשמוע גם את דעתך בעניין הזה. המדיניות של שר האוצר כחלון, התייחסת לזה בהתחלה, מתמקדת במחיר למשתכן. אם זו לא התשובה, אז מה כן, מה המדינה יכולה לעשות כדי לסייע לחברות הביצוע? ענף הבנייה, אני חוזר על זה עוד פעם, קצת יותר מורכב מענפים אחרים. התכנון במדינת ישראל לוקח המון המון זמן. אני חושב, אגב, שבשנים הבאות הקטסטרופה תהיה הרבה יותר גדולה. למרות כל ההבטחות וההצהרות, הבומבסטיות. גם מבחינת מחירים. לא יודע, מבחינת מחירים, עד כמה הם עוד יעלו. יעלו, כן? חד משמעית יעלו. על מבחינת קרקעות מתוכננות והיצע קרקעות של המדינה, בשנים הבאות המצב יהיה הרבה יותר גרוע ממה שהוא היום. יש פה גידול טבעי יחסית למדינות אחרות גדול מאוד. יש פה הרבה מאוד אנשים שמגיעים, מה לעשות? רוצים לעשות עלייה למדינת ישראל, אנחנו קוראים לזה כל יום. והממשלה בכלל לא בכיוון של להבין את המוקבות. היא בכיוון, אני צריך לשאול אותה על איזה כיוון היא הולכת, כי בסוף את התוצאות אנחנו מה לעשות, לא רואים בשטח. עמוס דבוש, עורך הדין דודו ג'ואן, תודה רבה. תודה רבה. להמשך עדכונים, כנסו לאפליקציה ולעמוד הפייסבוק, ועד כאן מול פן וואלה ניוז.